כן, קצת קצר מדי. זה בסדר, אוקיי, בשביל השן. זהו, עזוב ידיים. אחלה. עכשיו. יופי, תן משיטה מהירה. חזק. בום. נכנס? כן. עזוב ידיים. יופי. תשחרר. יופי. עכשיו תן שיטה שלישית. וואי, קבל אחי. נכון, יש לה משקל. קדימה. תרים, תרים. תרים רגל. היידה. היידה. גבוה, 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 גבוה. יותר גבוה. אתה לא מאוזן. תעמוד מאוזן. 1. קדימה. 2. 3. קדימה. בעיטה, נו. הופלה. זרוק חבל ואחרון. דחוף יד בין הרגליים. קדימה. קדימה. לאן אתה מביא את האוטו? היידה. יופי, עזוב ידיים. מצוין. קדימה, תשחרר. יד שמאל, יד שמאל מתחת לשמינית, כן. וכן, ותרים ותזרוק, תרים ותזרוק. תרים וזרוק. תרים וזרוק. כן. קדימה, עוד אחד. עוד אחד. יופי, המשך גלישה. קדימה. תמשיך לגלוש. למה לא עובד לי? תן לו חבל. אתה לא נותן לו, דוד. קדימה, פתח רגליים יותר, ברכיים ישרות, והיידה, תן בראש. תגביר קצב, תגביר. תן לו דוד, דוד, אתה לא נותן לו. עקבים נצמדים, עקבים נצמדים, תן יותר פיסוק.